כל דבר שאתה רוצה לעשות, נגיד אתה עכשיו נתקע, לא יודע מה אתה צריך לעשות. או אתה שומע אותי, אתה לא יודע אם מה שאני אומר נכון או לא נכון. מדויק, לא מדויק. אתה יודע מה אתה עושה באופן טבעי? אפילו אתה לא כל אחד מודע לזה. הוא שואל שאלה. הוא צודק או לא צודק? איך אני אמור להתמודד עם זה? איזה שאלות אתה שואל? אתה שואל את השאלות, אתה יודע מי נותן לך את התשובות? יש לך שתי אפשרויות לחשוב. או שאתה מקור הרעיונות של עצמך, או שיש מקור רעיונות שהוא חוץ ממך. אז ככה, אם אנחנו היינו מקור הרעיונות של עצמנו, אז אף פעם לא היינו מתפתחים שכלית. תמיד היינו צריכים לדעת כל דבר, ולא היה שייך ללמוד. מה גם שאנשים מקבלים רעיונות חדשים, על מצבים שלא היו מעולם, ולא ניתן לומר שהם פשוט פועלים מתוך הזיכרון בלבד. אז מה שנשאר זה האפשרות השנייה, שיש לנו מקור רעיונות שהוא חוץ מאיתנו. עכשיו מה? הוא נותן לנו כל מיני רעיונות. לפעמים רעיונות טובים, ולפעמים רעיונות רעים. אז אתה יכול לשאול, אם האל נותן לנו רעיונות, אז למה הם לפעמים רעים או שגויים? התשובה לכך היא שעל ידי רעיונות כאלה אנחנו מקבלים את התחושה שיש לנו בחירה. עכשיו שים לב, אם את הרעיונות שהאל נותן לנו אנחנו בוחנים ומאמתים, ולא מקבלים כל רעיון שלו, אז על אחת כמה וכמה, כשאנחנו מקבלים רעיונות או תובנות מאנשים, אנחנו צריכים לאמת אותם, ולא לקבל כל דבר על עיוור. למה בחרו לקרוא למקור הרעיונות שלנו אל? לפי דעתי, הדבר מבוסס על חוכמת האותיות. לכל אות יש משמעות לפי דרך ההגייה שלה. האות א' יש לה משמעות של ראשית, כיוון שהיא היצורית הראשונה בסדר מוצאות האותיות. מוצאות האותיות, מי שלא יודע, הן גורוניות, חכיות, לשוניות, שיניות ושפתיות. והאותיות ממוקמות לפי נקודות חיתוך על הרצף הזה בין הגרון לשפתיים. האות א' נמצאת בתחתית הגרון ולכן היא נקודת החיתוך הראשונה שבגרון. אז האות א' מסמלת ראשית. האות למד היא מסמלת עשייה ולכן משתמשים בה בשמות פועל. לעשות, לפעול. למה? כי הלשון ממש זזה, היא עושה פעולה גדולה. אז האות למד מסמלת עשייה. אז הצירוף א' למד מסמל הראשית לעשייה. יש גם משמעות לניקוד. לא ניכנס לזה כרגע. אז בקיצור, הראשית לעשייה, המשמעות היא שלפני שאנחנו עושים מעשה, אנחנו צריכים לקבל רעיון. ומכאן יוצא שהאל הוא המקור הרעיונות שלנו. הראשית לעשייה שלנו. זה נקרא בינה, זה נקרא בינה. יש לנו חוכמה, בינה, דעת. החלק של הבינה שלנו זה מה ששואל את השאלות. אז זה יכול להיות זיכרון, זה יכול להיות חוות דעת, זה יכול להיות רעיון. אבל מישהו יש לנו קשר ישיר איתו כל הזמן, כל הזמן. בעיניי זה ריבונו של עולם. ואני אומר לו, ריבונו של עולם, תזכה אותי לחיות כרצונך. תן לי כוחות נפש, תלמד אותי לעשות את הכל כמו שאתה רוצה. הרי אתה זה שנותן לי את הרעיונות, תן לי רעיונות טובים. אתה אומר לו, תשמע, אני נמצא פה בעולם, סימן שאני צריך להיות פה, נכון? לחיות, אחרת בשביל מה בראת אותי? אני רוצה לחיות כרצונך, למה? אתה הגבלת אותי, אתה קבעת את החוקים בעולם, נכון? אז תזכה אותי לאכול כמו שאתה רוצה, להתלבש כמו שאתה רוצה, לדבר כמו שאתה רוצה, לראות, לנשום, לשמוע, הכל כמו שאתה רוצה. ואז תתחיל ללמוד. אבל לפני כן, אתה חייב לדעת שהריבונו של עולם מנהיג את העולם. אם אתה תתבונן בהנהגה שלו, איך הוא מנהיג את העולם, תוכל לדעת את רצונו. אני אתן לך דוגמה. הוא קבע שאם אתה חס ושלום נפצע, זה יכאב לך. למה הוא דאג שזה יכאב לך? כדי שתדע שזה לא טוב להיפצע. זה להזהיר אותי לפחות. בדיוק. נכון? זה ככה. אם בן אדם לא יודע מה, אומרים לו, אתה יודע מה, דוקטור, אפשר לעשות זריקה או ניתוח. אתה אומר לו, אני לא צריך להיות גאון בשביל להבין שאלוהים קבע שזה יהיה כואב הזריקה הזאת. הניתוח הזה, אין מה לעשות. אז אתה מבין שהחוקים בטבע עזרו לך לא להגיע לכל מיני שיגונות שהיית יכול להגיע אליהם. והטבע מלמד אותך כי יש דרך טבעית להתמודד. כשאתה תבין את זה, את פשוט תתבונן בחוקים האלה שנמצאים בעולם, ואז אתה תדע את ההנהגה האלוהית. אם אתה רואה שכל חיה השם טבע לרצון לחיות, סימן שלא ייתכן להגיד שצריך להרוג את החיה הזאת ולאכול אותה. כי מה, השם יגיד לך להתנגד לחוק שהוא קבע בעולם? לא ייתכן. נכון? וכן על זה הדרך. פשוט תתבונן בחוקים האלה שנמצאים בעולם, ואז אתה תדע את ההנהגה האלוהית.